ממשיכים ומענים אותי גם בשעה 3:20 לפנות בוקר יום שלישי 27 במרץ שנת 2023 ומונים ממני שינה. כל פעם אני מנסה להירדם, הם עושים לי זמזום עוצמתי ופוגעני בתוך המוח כמו איזה תופת שבלתי אפשרי להירדם אליו. אני גם מנסה, גם להירדם ככה, כי אין טעם עוד פעם לספר את זה ועוד פעם ועוד פעם, אבל זה בלתי אפשרי. אי אפשר, רק שממש הבן אדם מגיע למצב של אפיסת כוחות, אז כאילו אפשר, אז כאילו נרדם בלית ברירה. סתם ככה אי אפשר להירדם, גם לא במצב של עייפות כבדה, כמו שאני עכשיו, זה בלתי אפשרי. אז הם למעשה מונעים ממני שינה, זמזום עוצמתי ופוגעני בתוך המוח, שמאלצים אותי להירדם אליו. אחרי שאני נרדם, הם מגבירים את זה עוד יותר. משאירים את זה בתוך המוח שלי, שזה יעבוד ככה לאורך כל זמן השינה, שזה עושה עוצמתי כזה חזק בתוך המוח כל הזמן, עד שהם מהירים אותי עם זמזום עוצמתי בתוך המוח. אני לא מתעורר באופן טבעי, והם עושים את הדבר הזה פעם אחרי פעם. כל פעם שאני יושן, גם אם אני נרדם בסלון בבית של אמא שלי על הכורסה ביום שישי למשך 10 דקות, גם אז כל פעם שאני נרדם הם עושים את הדבר הזה. אסור להם לעשות כזה דבר. אז בהמשך לכל מה שסיפרתי, 3:22, ממונים שינה, מניעת שינה זה פשע שמוגדר כפשע נגד האנושות, כמו גם מניעת התרבות. והחזירים האלה עושים מונים התרבות בכוונה תחילה, ועוד עכשיו שאני מדבר גם שוב פעם, גירויים, גירוד, זה משהו לא יודע, שפולט את סקרינה, לא חוששים ולא מוטרדים. עם מחשב מאוד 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 משתדל להיות מורפק. ראיתי שבמשך היום יצאו לי כל מיני דברי גנאי לצערי, אז צריך להבין שזה אחרי לילה שלם שהם מופעילים לי זרם חשמלי בתוך המוח ועושים לי דברים לא ברורים. אז הדבר הראשון שרציתי לעשות זה למחוק את כל הסרטונים שיש בהם דברי גנאי ולהשאיר רק את אלה שבהם אני מדבר בלי כאלה דברים. אבל הכל זה תיעוד שבעינו עומד, אז אני לא רוצה להתחיל למחוק, זה למחוק, זה להשאיר, זה למחוק, זה להשאיר. אני משאיר את כל הדברים איך שהם וממשיך לעשות תיעוד כשאני משתדל ככל יכולתי להיות מאופק ולא לחזור ולומר דברים כאלה, כמה שזה קשה. וחשוב גם לדעת שאני מעולם במשך ימי חיי לא אמרתי שום דברים מהסוג הזה, דברי גנאי וקללות לאף אחד. אין אף בן אדם שיכול להגיד שאי פעם הוא שמע אותי מקלל או אומר דברי גנאי או מדבר בגסות. רק הם, החיות האדם האלה, גורמים לי להגיע למצבים כאלה באמצעות איזה משהו שהם עושים לי במוח. אני צריך לדעת את הדבר הזה.